היי, אני איתי מפוקט טיצ'ר, והיום אנחנו נלמד איך פותרים את שאלה 1 מתוך שאלון 806, בגרות קיץ 2017, מועד א', בנושא בעיות תנועה. בואו נתחיל. נוגה רכבה על אופניים במסלול באורך מסוים, בארבע מהירויות שונות. בכל פעם לאחר שעברה מקטע שאורכו רבע מן המסלול, היא הגבירה את מהירותה, ורכבה במהירות הגדולה פי 2 מן המהירות הקודמת. במקטע האחרון היא רכבה במהירות של 40 קמ"ש. נוגה יצאה לדרך בשעה 8 בבוקר וסיימה את המסלול בשעה 11:45 בבוקר. א. מהו אורך המסלול? כדי לפתור את התרגיל הזה נשתמש בטבלת התנועה. הטבלה הזאת עוזרת לנו להשתמש במשוות התנועה זמן כפול מהירות שווה לדרך. אנחנו יודעים שנועה חילקה את המסלול לארבעה חלקים שווים. שואלים אותנו מה אורך המסלול, אז זה נקבע בתור הנעלם שלנו X. בגלל שאנחנו יודעים שנוגה חילקה את המסלול שלה לארבעה חלקים שווים, אז אנחנו יכולים להגיד שבכל אחד מהשלבים, נוגה עברה X חלקי 4. אנחנו גם יודעים שבשלב האחרון נוגה נסעה במהירות של 40 קמ"ש, ובשאלה נתון שבכל שלב הגדילה את מהירותה פי 2. זאת אומרת שאם נלך אחורה, נוכל לחלק כל פעם פי 2. בשלב השלישי היא נסעה במהירות של 20 קמ"ש, בשלב השני ב-10 קמ"ש, ובשלב הראשון ב-5 קמ"ש. נשתמש במשוואת התנועה, ונמלא את ביטוי הזמן. עכשיו, אנחנו יודעים שסך הכל נוגה נסעה מ-8 עד 11:45, שזה 3 שעות ו-3 רבעי. נשווה את ביטוי הזמן שקיבלנו ל-3.75, ונקבל ש-X שווה ל-40. זאת אומרת שאורך המסלול הוא 40 קילומטרים. בואו נמשיך עם השאלה. ב. דניאל יצא לדרך באותו המסלול בשעה 9:45, ונסע במהירות קבועה לאורך כל המסלול. גם הוא הגיע לסוף המסלול בשעה 11:45. באיזה מארבעת מקטעי המסלול פגש דניאל את נוגה בפעם הראשונה, ובאיזו שעה? אז דבר ראשון, בואו נראה מה אנחנו יודעים על דניאל. אנחנו יודעים שסך הכל הוא נסע מ-9:45 עד 11:45, זאת אומרת שעתיים, ואנחנו יודעים שהדרך שהוא עשה זה אותה דרך כמו שנוגה עשתה, זאת אומרת 40 קילומטרים. לפי משוואת התנועה נקבל שדניאל רוכב במהירות קבועה של 20 קילומטרים לשעה. אז איך אנחנו יודעים באיזה מקטעים נפגשו? נסתכל שוב על טבלת התנועה שמילינו בסעיף הקודם. נציב את X ונקבל את הזמן של כל אחד מהמקטעים ברכיבה של נוגה. אז אנחנו יכולים להתאים להם שעות. אנחנו יודעים שאם המקטע הראשון לקח שעתיים, אז הוא מ-8 עד 10. המקטע השני הוא מ-10 עד 11, השלישי מ-11 עד 11.5, והרביעי מ-11.5 עד 11.45. בכל אחד מהמקטעים האלה, נוגה רכבה 10 קילומטרים. עכשיו אפשר לשים לב שאצל דניאל המקטע הראשון בעצם מחולק לשני חלקים. מ-8 עד 9.45 הוא לא רכב כלום, זאת אומרת 0. ומ-9:45 עד 10 הוא רכב 5 קילומטרים. אז בסוף המקטע הראשון, נוגה עברה 10 קילומטרים ודניאל עבר 5 קילומטרים. אז אנחנו יודעים שהם לא נפגשו במקטע הראשון. בואו נמשיך למקטע השני. מ-10 עד 11, אנחנו יודעים שנוגה רכבה 10 קילומטרים, ודניאל, שרוכב במהירות קבועה של 20 קילומטרים לשעה, במשך שעה אחת, רכב 20 קילומטרים. עכשיו נוגה סך הכל רכבה 20 קילומטרים ודניאל כבר רכב 25 קילומטרים. הוא כבר עבר אותה, זאת אומרת שבמקטע הזה הם נפגשים. אז התשובה היא שהם נפגשים במהלך המקטע השני. עכשיו נשאר לנו לחשב באיזו שעה הם נפגשים. אז נחלק נסיעה של כל אחד מהם למקטע הראשון ולמקטע השני. במקטע הראשון נוגה רכבה שעתיים במהירות 5 קמ"ש, זאת אומרת 10 קילומטרים. במקטע השני רכבה איזשהו זמן, אנחנו לא יודעים איזה עד המפגש, נקרא לו T, במהירות של 10 קמ"ש, אז היא רכבה 10T. במקטע הראשון של דניאל הוא רכב רבע שעה במהירות של 20 קילומטרים לשעה, זאת אומרת 5 קילומטרים. ובמקטע השני הוא רכב את אותו זמן T עד שהם נפגשו, במהירות של 20 קילומטרים, זאת אומרת שהדרך שהוא עשה היא 20T. נשווה את הביטויים של הדרכים, הדרך של נוגה, שזה 10 ועוד 10T, שווה לדרך של דניאל, 5 ועוד 20T. מכאן קיבלנו ש-T שווה לחצי. חשוב לשים לב ש-T אנחנו סופרים מהמקטע השני, זאת אומרת מהשעה 10 בבוקר. אז חצי שעה מ-10 בבוקר זה 10:30. אז הפתרון הוא שהם נפגשו בשעה 10:30. זה הפתרון לשאלה 1 מתוך שאלון 806, בגרות קיץ 2017, מועד א', בנושא בעיות תנועה. אם השיעור הזה עזר לכם ואם אתם רוצים לראות שיעורים נוספים, אתם מוזמנים להירשם לערוץ היוטיוב שלנו. שיהיה המון בהצלחה.